אני אמרתי לכם, ואמרתי את זה פעם בשם רבי נחמן מברסלב, אני רוצה לחדד את הנקודה הזאת. תראו, אני הגעתי עכשיו לשיעור. הגעתי לשיעור. אני מדבר בפניכם. זו מצווה. אתם הגעתם לפה, אתם שומעים אותי. אנחנו כל רגע ורגע מקיימים מצוות עשה מהתורה, במיוחד שאני מדבר מהר, אז יש לנו הרבה הרבה יותר מצוות. כל מצווה שאנחנו שומעים ומדברים עכשיו, אני מדבר, אתם ומזיע, אתם יושבים ונחים לכם, אתם מקיימים מצוות עשה מהתורה כל שנייה ושנייה. אחרי 120 אני אבוא לקדוש ברוך הוא ואני אגיד לו, יום שלישי, מגיע לי עכשיו שכר, היה שיעור ביבי עומר, הנה הקבלה, תביא את הצ'ק, תן את הכסף. ואז הקדוש ברוך הוא שאל אותי שאלה, רגע, רגע, יגאל, על מה אתה רוצה כסף? נתתי שיעור. מי נתן לך חמצן בריאות שהלכת לתת שיעור? אני. מי נתן לך רגליים ללכת שהלכת לשיעור? אני. מי נתן לך מיקרופון לדבר? אני. מי נתן לך מבנה? אני. מי נתן לך מוח בכלל? אני. מי נתן לך שכל בתוך המוח? אני. על מה מגיע לך שכר? כל דבר שתבקש מהקדוש ברוך הוא שכר, הוא יגיד לך הכל שלי. כל המהות שלך זהו. על מה מגיע לי שכר? על מה מגיע לכם שכר? הרי כל מה שיש לך בחיים, צדקה זה שלו, בריאות זה שלו, נתת ברית מילה לילד שלך זה שלו, חיבת את אשתך, כולך אתה ואיש תבח שמולד זהו בכלל. דבר אחד. דבר אחד מגיע לי שכר, מגיע לכם שכר. על הרצון הפנימי שלך לבוא לשיעור היום. זה הקדוש ברוך הוא לא עשה. רצית לבוא לשיעור? היה לך את הכוח ללכת ממנו. האוטו נדלק לך ממנו. היה לך כסף לדלק ממנו, היה לך אוטו בכלל ממנו. נתת מתנה לאשתך, הכסף ממנו, האישה ממנו. אתה עשית רק דבר קטן מאוד בכל הסרט הזה. רצית לעשות טוב, אלוקים כבר יסדר לך את שאר התסריט. כל התפקיד שלנו בעולם זה לרצות להיות טובים יותר. לרצות להיות קרובים לבורא עולם, הוא יעשה לך את השאר, בן אדם. אבל תרצה, כל המשברים שתעברו בחיים שלכם, אחים יקרים, מה הרצון שלך, נשמה? הרצון שלך להיות במקום הנכון, אלוקים יגיד, הבן שלי רוצה, אני אעזור לו להוליך אותו לשם. אתה רוצה ללכת למקומות אחרים? הוא יפתח לך, זה מה אתה רוצה. במילים פשוטות, אתה מבין מה אומר רבי נחמן מברסלב? כל העבודה שלנו בעולם זה רצון. מה את רוצה להיות?